שלום, זה הבלוג המצולם הראשון שאנחנו עושים, במגמה ליצור קשר בלתי אמצעי, אינטימי, לא דרך שיעורים ככה מסודרים ורשמיים, אלא דרך שיחה מתוך חדר העבודה שלי, שהוא בעצם חדר המצב, שכאן אני מכין את המגזינים, כאן אני מכין את הפעילויות, לומד את מה שצריך ללמוד, הולך למראה מקומות, אבל בעצם שורש כל העניינים, שזה המטרה של השיחה הזו, זה להעביר מסרים לעם ישראל שנמצא לתחושתי ולתחושת רבים, ואני משמש פה לרבים ולתחושת חסר אדירה שישנה היום בעניין ערכים ותחושה שיש בשביל מה לחיות, ויש מטרה ששואפים וגם הולכים לקראתה. יש איזשהו היעדר גדול שכולם סובלים ממנו, וזה בא לידי ביטוי גם במועקה כללית באטמוספירה, באוויר. מאידך ישנם כוחות עצומים והמון המון המון יכולות ואנשים נפלאים. טמון בכל האנשים שאני רואה בשיעורים שלי, אם זה חברים ואם זה אנשים ברחוב, וכל מיני מצבים שאני פוגש ישראלים של היום, גם בארץ וגם בעולם. יצא לי להסתובב גם בארצות הברית בהרבה מקומות, באירופה וגם באוסטרליה, בתאילנד. יש בתוך האנשים ממש נקודת אמת שהיא פורצת, כשקצת יוצאים טיפה מהשגרה, יוצאים טיפה מהעמידה לנוכח האירועים השוטפים שלא משאירים אפילו זמן לנשום, בטח שלא להקל את זה. ריבוי עצום של אינפורמציה שככה מתקיף באלימות את כולנו על כל צעד ושעל, בכל המדיות וגם במציאות עצמה. ולא משאיר הרבה זמן לעשות סדר במבוכות הפנימיות. והשליחות שלי בעצם זה להסביר את עניין היהדות, זה התעורר מתוך פרטי אישי שלי לפני הרבה מאוד שנים, להסביר את היהדות, את העניין של השורש שלנו, באופן רציני, תוך התמודדות אמיתית עם הבעיות של היום ועם הריבוי העצום של כל מיני שיטות וכל מיני סדנאות שצומחות כמו פטריות אחרי הגשם, בלי סוף, בכל כיוון. לבדוק משהו אותנטי, משהו שלנו, משהו שהוא באופן רציני, יסודי, תוך כדי נתינת קרדיט לדברים, עוד לפני שאנחנו יודעים בדיוק במה מדובר, ותוך התגברות גדולה, אין ספק, זה צריך להתגבר, על הרבה דעות קדומות, על הרבה התייחסויות שמבחינת בורות, לעבור הרבה מחסומים. האמת היא שככל שאני נחשף עם השנים יותר ויותר לתכנים שיש לעם ישראל להציע לעצמו, למקורות שלנו, מתברר לי שבעצם אנחנו ממש נמצאים, יושבים על באר מים חיים שהיא תמצית כל העניינים. זאת אומרת, ממש כל החסכים, כל החוסרים שיש לנו, הכל נמצא מתחת לאף. יש לנו מסרים מופלאים של חינוך עצמי, ממש סדנת כל הסדנאות. ולנוכח המצוקות ההולכות ומתגברות, פשוט עם השנים החלטתי לעצמי, וזה הלך והתפתח, להביא את המסרים בלשוני, בלשון ישראלית צברית, כי אני כזה, וכקורבן של כל הסריטות של התקופה, כמו כולם, להביא כמה שיותר חבר'ה לידי היכרות, עם ממש עניינים שהם בבחינת מרפא לנפש, ממש אוויר טוב, שהוא ממש שלנו מדורי דורות, והכי חשוב, לתרגם את הדברים ללשון עכשווית, להסביר את העניינים באופן שעונה על המצוקות ועל החסכים ועל השאלות ועל התהיות שיש לדור שלנו, ואת כל זה אני בעצם עושה באופן כבן אדם שמדבר רק עם עצמו. בעצם אני מדבר עם עצמי, אני מסביר לעצמי מהי יהדותי. אני מסביר לעצמי מי זה הסבא שלי. זה שהכרתי וגם אלה שלא הכרתי, רק מסיפורים. יש סבא שנספה בשואה, ומצד אחר במשפחה סבא שבא מדובר לדינו, בא מבולגריה, שדורות התרחקו מהמקורות, אבל השורש הרחוק יותר הוא בא מגירוש ספרד, והשמות מעידים על שמות יהודים אותנטיים, מקוריים. כלב זה שם מן התנ"ך, מן התורה.
בעצם אני מסביר לעצמי במשך הרבה שנים, ואני משוכנע שמה שאני מסביר לעצמי, רק על עצמי לספר ידעתי, כשעושים את זה בכנות, וזה בעצם עיקר העבודה, כמו שבעל שם טוב אומר, שהכי חשוב בעצם בעבודת השם, או נקרא לזה במילים ישראליות, בחינוך העצמי הפנימי של הבן אדם, וליצור לעצמו משמעות בתוך נסיבות חייו ובתוך מבנה האישיות, ובתוך כל מה שעובר עליי, בלי להתכחש לעובדות, אלא להמתיק אותם, הדבר הכי חשוב זה הכנות. רחמנא ליבא בעי, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב. אז אני משתדל להסביר לעצמי, ועם השנים זה הולך ומקבל גוון יותר פנימי ויותר מפורט. ואני פשוט משתף יותר חבר'ה, כמה שיותר חבר'ה שאני מאמין זקוקים לזה, וגם המציאות מוכיחה עד כמה הדברים מעוררים, נוגעים, מרטיטים, מיתרים, נימים, דקים מאוד בנפש של כל המאזינים ממש. ישנם רבים בכל המקומות, גם מי שבא באופן קבוע, וגם כאלה שבאים, שאני פוגש באופן אקראי, כשאני בא לאיזושהי הרצאה מזדמנת, נגיד בניו יורק, או אני יודע מה, בתאילנד, אני רואה תהודה לדברים בתוך הפנימיות של אחד מהאנשים. אני ממש לא מזמן התבטאתי באחד השיעורים, שאני אגב מאוד אוהב את מה שאני עושה, אני גם מאמין מאוד במה שאני עושה, אני משתמש בו בעצמי ולאט לאט בתהליך החלמה, ואני בפירוש מדגיש את זה, תהליך החלמה, כי אני פצוע קשה מאוד מכל מיני שריטות שלא פסחו עליי, ומאידך אני רואה את זה גם, יש כלל כזה שמי שכואב לו השן, אז הוא גם כן נעשה מודע לכאב שן של הזולת, זאת אומרת, מרגיש את הכאב של הזולת. אז אני ממש רגיש לכאבים של רבים, והכאב שלי זה כאב של המוני אנשים בדור הזה. ומה שטוב לי, בוודאי גם טוב בשבילך, בשבילך. ומה שלא טוב לי, אז בוודאי לא טוב בשביל הזולת גם כן. אז יוצא לי, אני אומר את זה לא מעט לאחרונה, יוצא לי, אני יושב בשיעורים, אני פוגש אנשים, ואני ממש רואה פרחים, מלאכים, ממש. יוצא אוויר כל כך נפלא. נפתחים איכויות, יוצאות מהאנשים שבדרך כלל שורדים ובדרך כלל קשים מצד בדידות, מצד כל מיני בעיות וכו'. אנשים הכי קשים, יוצא מהם ברגעים של היסח הדעת, שהחומר מרתק אותם ולוקח אותם, כי זה הרי נוגע בקרביים של כל אחד מאיתנו, התכנים של החסידות, במיוחד ספר התניא. אז אני ממש נפעם, אני יושב מול אנשים מאוד יפים, ממש יפים מאוד, כי אין אדם מכוער, אין אדם מכוער, כל אחד הוא חידוש, כל אחד הוא חד פעמי, אף אחד לא דומה לאף אחד, ולכן רק כאשר אנחנו שוכחים להיות מתוכנתים, שוכחים להיות שורדים, שוכחים להיות עסוקים בעצמנו, ואיך אנחנו מתקבלים בעיני הזולת, פתאום יוצאת ספונטניות שהיא היופי האמיתי. היופי האמיתי הוא בעצם פנימי. כפי שאני מספר הרבה פעמים בשיעורים שלי, שאצל הרבי מלובביץ' הגיעו לבקר פעם אחת מלכות היופי, ולאחת מהן הוא אמר, תדעי לך שהיופי האמיתי הוא היופי הפנימי. ומהי הראייה לעניין הזה? כשאת מסתכלת בראי, אז אם טוב לך בפנים, טוב לך בלב, את יפה לעצמך בראי. ואם לא טוב לך בלב, לא יעזור שום דבר. את לא יפה לעצמך בראי. כלומר, היופי האמיתי שלנו, זה דווקא כשאנחנו משתחררים מהקיבוץ, שמפסיקים להתגונן, מפסיקים להתייפייף, לא מאוימים, כי מוסרים את נפשנו על שליחות, על תפקיד. יש מה לעשות בעולם. זאת אומרת, למות מצד האגו, אבל לחיות מצד הערכיות, לחיות מצד התחושת משמעות. ואז יוצא שבעצם לא צריך למות על קידוש השם, אלא רק להשתדל, להשתפר בקצב של מעלים בקודש, כל פעם קצת יותר טוב, מפעל חיים של לחיות על קידוש השם.